ברוכים הבאים לערוץ של אורן ליאם. כן, אני יודעת שעשיתי סרטונים מפגרים רצח והייתי אוטיסט, כאילו לקחתי סמים. טוב, עזבו את זה. אוקיי, ואני אביב מהערוץ הזה Master of the Gaming. לי יש ערוץ הרבה יותר טוב משלו, כי אני מעלה על משחקים, כל מיני, אבל שלו גם טוב, כן. אוקיי, עכשיו תסתכלו, אביב, בוא תקרב אליי. כן, הוא עומד לשתות את כל זה. כן, כאילו... רגע, אסור שהם יראו את מה שכתוב פה, את פרסומות. לא, זה לא פרסומות, צופים. עכשיו. טוב, אבל שתקבל זכויות יוצרים, אז אני לא אהיה אשם. רואים כוס? אני פשוט... אני שתיתי ממנה נראה לי. לא, זה חדשה. אני עכשיו מערבב. קטשופ? אתם בטח נגעלים בבית. אוקיי, אני הלכתי. לא, אבי. יהיה פה פיצוץ אטומי. יש מצב שיצא לי חרא, טוב. אני לא עובד להיות... ילדים לא לנסות את זה בבית. אלא אם כן אתם מטומטמים ורק רוצים לאמלל את החיים שלכם, תעשו את זה. או שאתם סתם ילד שנפל בשבר שם. או את הראש. איך, לא מצא פה מיץ. פשוט תיתן לזה דפיקה, זה לא כזה קשה. אוקיי, פעם אחת עשיתי את זה ושכחתי להעלות את זה ליוטיוב. תראו, זה הקטע. אוקיי. מערבב. בוא נראה מקרוב. מערבב סודה שוואפס. בטעם מפרסם. אתה בטוח בנוגע לזה? מצנן במידה. אוקיי, על כל שלשול שלו אני לא אהיה אחראי, רק שתדעו את זה, הסכם שלנו, אוקיי? וואלי, אוכל. מה קרה בפעם הקודמת שעשית את זה עם דודה שלך? שלשול. סתם, לא קרה כלום, נראה לך. מה? לא קרה כלום. רק אל תסתכל עליי. אתם רואים שאני מערבב את זה, נכון? תראו את הספיחסה. אתם בטח אומרים בבית, אין לי חשק יותר נכון. מי שרוצה לדלג על כל הכיור שעומד להיות במשקה הזה, ולהגיע למתי שנסיים את המשקה הזה, תעבירו קצת קדימה, אוקיי? אוקיי, עכשיו, מי שעמית מספיק כדי לראות אותי שעושה את זה, ואולי הוציא את זה. אני לא באמת הוציא את זה, אוקיי? אולי אני רק פשוט, כאילו. עכשיו, אם מישהו עמית מספיק כדי לעשות את זה בבית כמוני ולשים... תן לי. לא. כוון אליי. ולשים, אם מישהו עמית כמוני ולשים דברים יותר מגעילים ממני, זה הכיף של צ'לו. צ'לו תעשה היכרות עם יוטיוב. צ'לו, יוטיוב. מה קורה שאול? הוא לא גיא טבעי. סתם. אז אני יודע מה הכינוי של צ'לו. מה קורה נגנים? תלכים לנגן לי בצ'לו. איזו מסיבה, צ'לו. טוב, יאללה. נחזור לענייננו. רגע, אוקיי. רגע, אני השאתי לך לקרוא לי אבל. לרגע האמיתי. מי שמגיע לי אבל לא שמת את זה. לא, אני שם בכוסות, כמה כוסות, לא נתקסי. אתה בטוח? קטשופ. אוקיי. רגע. אני לא עומד להסתכל על זה. אביב לא מסתכל על זה, אבל סתם מצלם אותי. לא הכרתי. אתה בטוח. אם אני נלחץ כאן. תראו איך אני אסיים את זה. תראו, כאילו. היה לי תחושה של קטשופ. אני אומר לך, עכשיו אני אוכל לפתות. אני די בטוח שאנחנו הבנו את הקטע. רגע, לא חזק. שלא ישמעו. כן, אנחנו פה בשעה 2:30 בלילה. כן. אוקיי, עכשיו תקשיבו לי, אני חייב לשתות כוס מים. עכשיו הוא גם את זה, אחי. זה לא מגעיל, סודה ושוואפס. עכשיו אתה צריך עכשיו נראה איך זה בקומפלקס. אביב, בוא תאכל. רגע, מה? אתה מוכן ל10 שנה מוכנה? סתם ככה פה. עכשיו תראו, אני מערבב... מים, ספרינט, זה וזה. לא מים, ספרינט, תפוחים וספרינט, פירות טרופים. זה לא הכי קשה. נראה לי שאתה ראשון עשיתי איתם. תקשיב. מה? רואים? תעשו את הקיבוץ שלי. קצת מזה. אולי די. קצת מזה. אביב, אל תשמע. אני מצטער, יש פשוט דברים הרבה יותר ממניעים ממך. תעשו סאב לסרטון שלי, וסאב אחד לסרטון שלי, אני מתכוון לייק לסרטון וסאב לערוץ, נכון? כן, בטעות סרטון לסרטון. באתי להגיד וגם לערוץ של אביב, שזה אביב חג'אג' מאסטר. לא אביב חג'אג', אין חג'אג'. אביב מאסטר אוף דה גיימינג. מה כל כך קשה? אבל קוראים לך אביב
חדל. כן, אבל יש לי 2 ערוצים, תעשו לייק לשניהם, פשוט לאחד שכחתי את הסיסמה. אוקיי, יאללה, תסתכלו. נשים. ראיתם? אתה בטוח שאתה עומד לשתות את זה? מת. זה כבר נהיה די כתום. אני מכשפה. אני מניח שזאת מכשפה שרוצה להתאבד. נו, איך? זה בסדר, זה לא מתאים. תשתה את זה עוד פעם. רגע, אתה באמת לא, הוא לא הולך. הוא לא יעז. הכל בשביל המעריציות. לא נראה לי שיש לך מעריצות, אתה יודע? אין לי את הביץ. שמענו. סברי מרנה. כן, הוא אמר ביצה, כמו שלא יש, כן. אני מניח שלא שתית, או שכן, או הוא שתה. אביב. תתרחק ממנו. אוקיי, די. אוקיי, בואו נקרא לכם את הכלב שלי שלו. שלו הוא הכלב חמוד ביותר, וקוראים לו יורקשייר, הסוג יורקשייר. פשוט חמוד. טוב, אני מנסה למצוא עוד כמה מטעמים שיש לנו במקרר, שכאילו מטעמים אני אתקבל לנוראים. היי. טוב חברים, המשקיע האחרון להיום. אוקיי, I'm out of this. לא, אביב, המשקיע, תכוון עליו, המשקיע הנורא ביותר ביקום, לפחות כפי שאני שתיתי, חלב. אולי פשוט תוסיף אותו למשקל הקודם. לא. קצת טיפה מים. חלב עם מים ועוד כמה תוספות מגעילים וספרייט. אתה מבין? אוי לי, אין כבר מקום. אתה בקיצר, רק ככה, זה גזים. חלב מוגז. זה נראה לי עומד להקיא. האמת היא שהאשכרה לא מרגיש כל כך את הטעם. תשתה עוד פעם. נראה לי נפתי בלילה. אני אתרחק ממך בלילה. הכל בסדר? הגיע הזמן לשפר את הטעם. רגע, לא. זה לא הגיוני ולא חוקי. לא רגע, תעשה. זה לא חוקי. תקלטו. לא. אל תדאגו, אני אקבל את כל הירושה שלו. אוקיי, ילדים, אל תנסו את זה בבית. כל הירושה שלו שלי. בונה. טוב, אל תנסו את זה עם או שזה שלו. אל תנסו את זה עם סבון, זה גורם להתעלפות יתר. וגם יגרום לכם לכמה דברים לא אחראים שאנחנו לא אחראים עליהם, כגון מוות, התעלפות, הקעת והשפחת קיבה. אני הולך חרבן. זה עומד לקחת שנים.